השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. רבותינו הקדושים אומרים שמתוך 12 שבטים שיש בעם ישראל, יש שבט אחד שהוא זה שיושב ולומד תורה כל הזמן, שבט לוי. עליו נאמר, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. כותב הרמב״ם, אדוננו הרמב״ם, בפרק י"ג מלכות שמיטה ויובל, הלכה י"ג: ולא שבט לוי בלבד, אלא כל איש ואיש מכל באי העולם, אשר נדבה רוחו והבינו מדעו, להיבדל לעמוד לפני השם ולשרתו ולברך בשמו, הרי זה נתקדש קודש קודשים. מה הכוונה? יכול להיות בן אדם שהוא משבט זבולון, שבט גד, הוא לא משבט לוי, אבל הוא החליט שהוא רוצה לשבת וללמוד את תורת השם יום ולילה, לא ישבוטו. ברוך יהיה. ברוך יהיה. אז זה אומר, מה נאכל? כמו שהתורה אומרת, אם תאמרו, הכי תאמרו, מה נאכל בשנה השמינית? לא נזרע, לא נאסוף את תבואתנו. אז הוא שואל, אתה אומר לי, תשב תלמד. בסדר, אני אשב ללמד, כן, מצוות. על מה אני אוכל? על זה אומר הרמב״ם, כמו שהקדוש ברוך הוא זימן לשבט לוי את כל ההצטרכויות שלהם, שהרי הם לא נוטלים חלק בארץ. ולא רק זה, אלא הם גם כן לא לוקחים חלק בביזה. אין ביזה. עם ישראל יוצאים עכשיו, כובשים, מביאים ביזה, מחלקים את זה בין כל השבטים, חוץ משבט לוי. מה? ביזה וחלק בארץ, שני הדברים, כן? לא יהיה לשבט לוי, בני הכהנים, חלק ונחלה. אז הרמב״ם אומר, לא יהיה להם לא חלק בביזה ולא נחלה בארץ, שני הדברים אליהם. יבוא אדם, יגיד, תשמע, אני לא משבט לוי, אבל אני רוצה לשבת ללמוד תורה. השם יזמן לי מה שאני אצטרך או לא, מבטיח הקדוש ברוך הוא, וכך פוסק הרמב״ם, שיזמן לו הקדוש ברוך הוא כל הצטרכויותיו, והרי הוא אומר, השם מנת חלקי וחוסי אתה תומך גורלי, ייתן לו כל מה שהוא צריך בעולם הזה ולעולם הבא. אין לו מה לחשוש. למה? עד עכשיו היית תחת שלטון של מזל, תחת שלטון של בשר ודם, הלכת לעבוד. עכשיו שהחלטת שאתה יוצא מהשלטון הזה, נכנס לתוך התורה הקדושה, אתה נכנס לחשבון עוש חדש, חשבון עוש של השם יתברך. הוא מנהל את החשבון. וכיוון שלי הכסף ולי הזהב לאום השם, בקלות הקדוש ברוך הוא מעביר את כל מה שצריך לפי ההצטרכויות של אותו אדם שיושב ועוסק בתורה. לפי זה. באה התורה ואומרת דרך רמז, ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. המהר"ל כותב, כל מקום שאנחנו נמצא את המספר 7, מורה על הטבע. 7 ימים, 7 יבשות, 7 ימים בשבוע, 7 רקיעים, הכל תחת הנהגה של הטבע, הכל 7. אבל 8 למעלה מהטבע. לכן את הבן אנחנו מלאים ביום השמיני מול בשר עולתו. אנחנו רוצים להקריב קורבן להשם, מאיזה יום? מיום השמיני והלאה ירצה לקורבן אישה להשם. כל דבר שהוא למעלה משבע הוא מורה על מציאות שהיא על טבעית. לכן נאמר, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת אדוני ומרו למור. לא כתוב אז שר, אלא אז ישיר. זה לשון עתיד. איך יכול להיות לשון עתיד? שנתנבאו אחרי שיגמר המציאות של השבע. נגמר המציאות של העולם הזה הרומז לשבע, אז גמטריה 8, ישיר, כמו שכתוב, אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה. אז אומרו בגויים, יגדיל אדוני לעשות עם אלה, מתי זה? עכשיו, עכשיו, בעזרת השם, בגאולה, מקווים היום, בעזרתו יתברך. כבר ערב שבת, אנחנו ניפגש בהר הבית. כולנו, ירד בית מקדש בנוי מן השמיים, עומד שם אליהו הנביא, וצועק על גג בית המקדש. הנובים, הנובים, עוד מעט יבוא הרב אופיר, שר לנו את זה. הגיע הזמן, הגיע הזמן גאולתכם. היי, הגיע הזמן הגאולה, מספיק. כבודו לשמיים. אה?
אמן. הגמרא אומרת, וכי מאחר שהוא רוצה לגאול ואנחנו רוצים לגאול, מי מעכב? מידת הדין מעכבת. למה? שעור שבעיסה, מה אנחנו רוצים? היא יצירה קצת, עוד מעכב בינינו. אבל בקרוב גם הוא עובר, הישעה בעשן מהרה תכלה בקרוב ממש, אנחנו נמצא את עצמנו בגאולה, זה יהיה כל כך מהר, שאתה תגיד, וואי, רגע, רגע, אני לא מוכן. אמרתי למישהו, משיח יבוא היום בעזרת השם. הוא אומר, אם יחילה רבינו, מחר. אתה לא מאכפת לך שיבוא היום. אומר לי, הערב אני קבעתי מסאז' לכפות רגליים, אני לא יוכל לבוא, יהיה לי על זה, שים שמן, הוא אומר, אני לא יכול לשים אחרי זה נעליים שעתיים. שמעת מוישה? בשביל זה משיח יבוא מחר? 40 שנה יבוא מחר. זה בסדר, מה זה 40 שנה זה טוב. אנשים קשה להם. אף על פי שהתמהמה עם כל זה, חכה לו. מוישה, החוכמה לא לראות את המשיח מגיע, אגיד אני מאמין. עכשיו שזה קשה, שיש בלבול, שאדם לא יודע מה קורה, אף על פי כן מאמין, ריבונו של עולם, אני יודע שכל הניסיונות, קושי השעבוד השלים המניין. כשאנחנו יכולים לשאול את המעוברת, תגידי, את שמה לב, את ציר כל כמה זמן? הוא אומר, כל רבע שעה ציר. זאת אומרת, לא, כל 10 דקות ציר, כל 5 דקות ציר. פתאום היא אומרת, אני לא יודעת כל כמה זמן, מהר, מהר. יופי, זה בדיוק זה. שזה כל כך מהר, ציר אחרי ציר, דוד, מה זה אומר? שהוולד כבר בחוץ בעזרתו יתברך. ככה. אם ראית הדור שצרות, אחרונות משכחות הראשונות, ונופלות עליו כנחל, חכה ביד משיח. אז אני לא חושב שהיה דור כזה, שכל כך הרבה סובלים, שנתברך לוקח זוגות, זוגות אחים. כאב על כאב, כאב על כאב, כאב על כאב. בונו שואל, מה אתה רוצה מאיתנו? הוא אומר, אני מאז שבראתי את העולם רוצה לראות אחים מסתדרים. לאדם הראשון היה 2 בנים. אחרי זה נולד השלישי. קין והבל הסתדרו? לא. לא. אחד רצח את השני. אומר, היה אברהם, נולדו לו 2 ילדים. יצחק וישמעאל. מה איתם? לא הסתדרו. יצחק הוליד 2 ילדים. יעקב ועשיו, הסתדרו? לא. יעקב הוליד 12 שבטים ובת. הסתדרו האחים? לא. מי הסתדר? משה ואהרון. זה מה שכתוב בתנא דבליה וזוטא פרק ג'. כתוב שכל הנושא אישה לשם ממון, אביין לבנים שאינם מהוגנים. הרמ"א כותב את הדברים בתחילת אבן עזר. נפקא מינה לאדם שמציעים שידוך לבנו, והוא אומר, כמה אבא שלה נותן? הוא ייתן, בעזרת השם חצי חצי תעשו, אתה כמה נותן? 50,000? הוא גם ייתן 50,000. לא, אני רוצה דירה, ייתן לו. אבל הבן שלך אמר שהוא מעוניין במשפחה שלכם, מעוניין בבת, יצאו פגישה, 2. כן, אמרתי לו שזה מגיע לתכלס, תעצור, תגיד לי. עצר, אמר לי, עכשיו אם אתה רוצה דירה, ואין לי דירה, לא משחרר את הילד. שואל את הילד, אומר, אני לא אכפת לי, התחתן גם בלי דירה. אז למה אתה רוצה דירה? הוא אומר, לא, אמר, כזה העילוי, אתה רוצה אותו בלי דירה, נשחרר אותו? שום פנים ואופן. עכשיו מה נעשה עם האבא? הוא אומר, אני מטיל וטו. מה זה וטו? אבא, לא משחרר את הילד. בסדר. הבן הזה עכשיו אומר, אני יוצא נגד אבא, לא יוצא נגד אבא, טוב. בסדר. לא חייב לשמוע, אבל מה יעשה? אומר, 22 שנה גידל אותי, עכשיו אני אסתכסך איתו? אז אתה קורא לאבא, זה לא בוא הנה. בשביל מה אתה מבטל את השידוך? הוא אומר, כסף, כסף, אתה יכול ללכת למכולת. הוא אומר, דבר תורה נותנים לך לחם וחלב, אני דואג לילד, רוצה שיהיה לו כסף. טוב, בסדר. כל מי שמבטל שידוך, או כל מי שלא מקיים שידוך בגלל ממון, הביאן לבנים שאינם מהוגנים. אם היינו רואים מכל מי שקיבל דירות וחצאי דירות ושלושת רבי דירות, לא משנה, שיוצאים מהם גדולי עולם, איך הרשתי. אבל היזהרו בבני עניים שמהם תצא תורה. אתה רואה, גדולי עולם יצאו מדירות פשוטות. הרב שטיינמן אמרו לו, נעשה לך טיח בקיר, הוא לא הבין מה רוצים ממנו. הרי לא מבין, מה אתם רוצים מהקיר? הקיר בסדר, אני גם בסדר, אתם מה רוצים? לא, חבל, זה לא יפה, הוא אומר, זה לא אמור להיות יפה. מי אמר שקיר אמור להיות יפה?
אתרוג אמור להיות יפה, קיר אמור להיות יפה. לא, כבוד התירה, אומר התירה, בכבוד, שבו, איזה סוגיה אתם רוצים, נראה אם יש כבוד תירה או לא. הוא לא קיבל, והרב קניבסקי לא קיבל, לרבן עובדיה לא, ויצאו גדולי עולם, ישבו למדו תורה. כתב חכם בן ציון בחוכמה ומוסר, עניות שחורה הייתה לנו. עני מרות, חכם בן ציון אבא שאול. אבל הוא ראש המעיינים. מה המושג שמכר היום? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מה המושג הזה שמדובר? מלכן למום. אז קודם כל צריך לדעת שההתחלה של הדרישה תמיד זה לשם שמיים. כך אני מאמין. ההתחלה הם דורשים באמת למה. הוא רוצה שהילד הזה עכשיו ראשו ורובו יהיה בתוך התורה. לא יתחיל אחר שם להתעסק עם תשלומים. ללכת לדאוג להכנסה נוספת, כי המשפחה גדלה ואין לו. אז כוונתם לשמיים, כך לפחות אנחנו באמת דנים את כולם לקו זכות. בהמשך, אנשים מתבלבלים. אתה בא שומע, אומר, טוב, נניח שבן אדם יכול להביא לך דירה. אומר, לא, דירה אחת ודאי שכן. אבל אני צריך שיביא לי שתי דירות. דירה אחת איפה שהוא יגור עם קלטו, ודירה אחת שהוא מגיע אליי לשבתות, שיהיה לו גם כן דירה. אז הוא מחכה, בינתיים יום רודף יום, ויצר הרע מקשקש בתוך הבחורים המסכנים האלו. ומה יעשה הבן ולא יחידה, שבחוץ יש לפחות גויה אחת שהולכת בפריצות. מה עושים? בגשם הולכים בפריצות, כי הם גויות. ועליהם נאמר, ותבואו ותטמאו את ארצי ונחלתי שמתם לתועבה. זה הגויים האלו. לא יהודים, יהודיות צדיקות, והם הולכות לא בצניעות, תינוקות שנשבו. אין מה לעשות. הם לא מבינות. איך אני יודע, אפרים, שהם לא מבינות? אני הגעתי לא עליכם לבית ההספדים, שלא תדעו צער בחיים שלכם. סיימנו להספיד, עמדתי בפתח, עמדה מישהי שהיא קרובת משפחה רחוקה, לא בצניעות. אז אמרתי בקול רם שהיא תשמע, מה, לא מבינים שלא הולכים ככה? מה, אנחנו בעלי חיים? בעלי חיים הולכים בלי בגדים. הם לא שמים לב, אבל גם אין להם דעת. לנו יש דעת. אז היא אמרה, לא טוב, לבשתי את השמלה הכי יפה שלי לכבוד ההלוויה. היא בכלל לא הבינה שזה לא צנוע. אז אני התנצלתי. אמרתי שכשאדם הולך בדרך כלל למקום שהוא מבין שזה הדרך האחרונה, אז הוא עושה חשבון נפש. יכול להיות שלא הבנו, ואז ראיתי שבאמת לא מבינים. אמרתי, טוב, אם ככה הגענו למקום כזה, אנחנו צריכים לעצור, לעשות חשבון נפש. אנחנו השלמים, היראים לכאורה, ללכת לאותם אנשים וללמד אותם. הם לא עושים בכוונה, הם באמת לא יודעים עכשיו שצריך ללכת בצורה מסוימת. בסדר? מה נקרא מכובד? לבשתי שמלה של $1,000. בסדר? זה נקרא מכובד? מכובד זה צנוע. על זה נאמר, ויראו אותנו המצרים ויעננו. מה נעשה? היינו בין הגויים, החלכו אותנו. אל תראוני שאני שחרחורת ששזפתני, שם יש אלה הגויים האלו שעובדים את השמש. מה הם עשו? לכלכו אותנו, תנקו אותי שנייה אחת, אני יעלום. באמת לא יודעת, מקבל את זה. אבל אדם שיודע, אתה שקרא שומר תורה ומצוות, אתה לא משחרר את הילד שלך לחתונה בשביל כסף? גילוי אליהו הנביא, תזכרו, גילוי אליהו הנביא, הוא אומר את זה. תנא דבי אליהו, כל מי שלא מסיע את בנו או את ביתו בגלל ענייני ממון, הביין לב בנים שאינם מהוגנים. הוא מבטיח אליהו הנביא, לא תגידו עכשיו, זה עליו נאמר אשר מי שראה פניו בחלום יחזיר לו שלום. זה מלאך הברית. הוא אומר את זה. והוא אומר באותו פרק, פרק ג', שמי שישא אישה לשם שמיים, יהיו לו בנים שאין כמותם בכל העולם, שיהיו מזכי הרבים. ומדריכים את ישראל בדרך ישרה וראיה, ממי מביא? מיוחבת ועמרם, שזכו להוליד
את אהרון, מרים ומשה. יש אומרים שיוכבד זכתה ללד גם כן את אלדד ומידד. כך מביא תנא דבי אליהו. הלמדת, תראה מי שנושא אישה לשם שמיים, מה הוא זוכה. אותו פרק. עומד משה רבנו, והוא נותן מסר לאהרון ובניו, לפי מה שאמר לנו הרמב״ם בתחילת השיעור, שכל מי שישב יבחר לעסוק בתורה יום ולילה, הוא זה שנקרא שבט לוי. הוא זה שאתה פונה אליו ושואל אותו, מה עושים במקרה כזה, מה עושים במקרה כזה? הוא יודע לענות, הוא יושב ולומד, שמחה לאיש ומענה פיו. שמחה יש לאדם ששואלים אותו שאלה בדבר הלכה בכל מקום, והוא יודע לענות. אז למה ויהי? ויהי לשון צער. אומרים רבותינו, בשעה שעלה משה רבנו לרקיע, הראה לו הקדוש ברוך הוא דור דור וחכמיו, דור דור ודורשיו, דור דור ופרנסיו, דור דור ומנהיגיו. חלשה דעתו של משה רבנו, אמר ריבונו של עולם, מה? לרמה כזאת יידרדרו הרבנים? הראה לו דור דור ופושעיו. אמר לו, תראה, מי היה נקרא פושע אצלך? בדור שלכם, דור דעה. אמר לו, מי שמפסיק מעט מהדבקות האלוקית נקרא פושע. מי שנתקיים בו וסרתם, קצת מסיר את הדעת מהשם שנייה אחת, מי זה נקרא ועבדתם אלוהים אחרים. אמר לו, שם הפושעים זה אנשים שחשודים על עבירות. לכן הרב לא יכול להיות מנותק לגמרי. כי אפילו אתה, משה רבנו, שאתה אחוז בדעת האדם הראשון, הדור לא יכול לקבל ממך כבר. אתה מתנתק מהם. ביום שהדור שלנו כבר לא יכל להחזיק את רבנו עובדיה, נגמר הסיפור. אין לו מה להישאר איתנו. כבר לא מבינים מה זה לשבת ללמוד תורה 15 שעות רצוף. 15 דקות רצוף זה נס. בלי לזוז. בלי פרקוסים, רגע מה קרה בפלאפון. איתותים, ריתותים, בלי כלום. 15 דקות רצוף. בדעת, בעיון, כמו שצריך. הפסדנו אותו. הדור לפי המנהיג, והמנהיג לפי הדור. חייב שיהיה ביניהם קשר. שהוא יוכל לדבר איתם בגובה העיניים. הלאה ואחי, בסדר, הוא ידבר. הוא חזק וברוך, המשיכו מסכנים בצרות שלהם, בתועבות שלהם. לכן מיד אחרי משה רבנו, הגמרא במסכת בבא בתרא אומרת, שמיד אחרי שמשה רבנו מבין שהוא לא נכנס לארץ, וגם הקדוש ברוך הוא קורא לו להסתלק מן העולם, וידבר משה אל השם לאמור, יפקוד השם אלוהי הרוחות, איש על העדה. אשר יצא לפניהם, אשר יבוא לפניהם, אשר יוציאם, אשר יביאם, ולא תהיה עדת השם, כצאן, אשר אין להם רועה. ויאמר השם אל משה לאמור, קח לך את יהושע, איש אשר רוח בו. שועה. מה הגמרא אומרת? פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה, זקנים שבאותו הדור. מה היו אומרים? אוי לה לאותה בושה, אוי לה לאותה כלימה. מתי פטירתו של יהושע בן נון? מתי, נו? כבב, מתי זה? יום שני. יום שני. כבב. יום פטירתו של יהושע בן נון עליו השלום. כמה הקדוש ברוך הוא לימד לקח במינוי הזה של יהושע בן נון. אמרת שאהרון ובניו זה לאו דווקא הכהנים, אלא כל מי שישב ילמד תורה. והקדוש ברוך הוא שרואה שכוונתו לשם שמיים מגביה אותו. סלסלה ותרממקה, ככה הגמרא אומרת על הפסוק הזה. כל מי שיושב ולומד תורה בסתר, תורתו מכריזת עליו בגלוי. אז הוא מגביה אותו, פתאום הקדוש ברוך הוא אומר, זה ינהיג את העם. זה, יהושע. יהושע לא היה נראה להם ראוי. חסר גדולי עולם שם בדור הזה? אומר השם רק הוא. אבל תראו, שאחרי שכבר הוא קיבל את המינוי, והוא פה שני לקדוש ברוך הוא, פה ראשון משה רבנו, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, הוא פה שני להשם, מדבר עם השם פה אל פה. הקדוש ברוך הוא אומר לו להתחתן עם רחב. ואני שואל את כל הקהל הקדוש הזה, אם היה מגיע השטחן מציע לך את רחב אחרי שהתגיירה,
צדקת לא רואים שערה משערות ראשה, אפילו לא בטעות, לא פאה ולא נוכרית, כלום. צדקת. מציע אותו שידוך לבן היקר שלך, בן יקיר לי, אפרים, זקן ויושב בישיבה, ככה התחנה הסופית שלו, זקן. עכשיו זה כאן החוכמה. מקבלים או לא מקבלים? לא, אל תגיד אף אחד, מוישה. מי כן? אם זה מפי הקדוש ברוך הוא. אז למה לא? כי אדם אומר, תקשיב, בריאיון שהשטחן עשה לה, כתב, ספרי קצת על עצמך. היא אומרת, מגיל 10 עד גיל 50, 40 שנה שהיו במדבר, היא הייתה עושה דברים לא צנועים. נכון שהיא גויה, אבל זה מה שהיא הייתה עושה. ולא קם עוד רוח באיש, אף אחד מהמלאכים לא יכול להגיע אליי כבר. פחדו מכם. מכירה את כולם? הגמרא אומרת, כל כך היו מעריצים אותה. שהיו חוקקים את הדמות שלה לחומה. מפסלים אותו. היום מגיעים לחומה, רואים דמויות של רחב. כל האומר רחב רחב מיד נקרן, יא בעל קרי, אומרת הגמרא. למה? לרוב יופיה. הייתה יפה ברמה אחרת. בוא תתחתן איתה. איך אני אתחתן איתה? אדם רוצה לקחת אישה, הוא אומר לך, תשמע, אני רוצה שאני אהיה השידוך הראשון שלה, שאפילו פגישה עם גבר אחר לא נפגשה. כלום, אני ראשון. אני ראשון ואני אחרון בל עדיי. טוב. בבקשה. אין בעיה מותק, אם אתה ראוי תקבל, מזווגים לאדם אישה לפי מעשיו. יהושע בן נון קודש קודשים, קודש קודשים. לא מבינים מזה יהושע בן נון. התחתן עם אישה כזו? ויצא מהם נביאים. שמונה נביאים ונביאות. מה רצה הקדוש ברוך הוא ללמד? א', אל תפסול אף פעם אף אחת. אל תחשוב שאתה יודע משהו ושאתה מישהו משובח. אמרתי למישהו, הוא היה מתרברב הרבה. היה אומר, אני יחסן, אני יחסן, לא הבנתי מה הוא רוצה. הכנסתי פנימה לתוך בית הכנסת, אמרתי, מי דיבר? הוא היה אני. אמרתי, מה אתה אומר, אני יחסן. אמרתי לו, מה זה יחסן? יחסי ציבור, זה יחצנים שיש בחוץ. אומר, לא, אני יש לי יחוס, אתה יודע למי אני מיוחס? טוב, לא משנה, שלא נבייש את סבא שלו, בעיה. אז אמרתי לו, נו, מה נו, מה נו, אתה יודע מי זה היה? בוא מעריך הכתבים שלו. אל תרד, לא צריך. אמרתי, למה? אמרתי לו, זה כתרוג גדול עליך. כתרוג? הוא אמר. אמרתי לו, מילא, יש פה אנשים, אין להם שום יחוס. שום דבר. אלא הם עשה ברמה הרוחנית הכי גבוהה שהיה, שהוא קרא קריאת שמע פעמיים ביום. זהו, אין להם שום יחוס. הם נכדים ונינים של אנשים פשוטים, פשוטים, פשוטים. והם גדלו בתורה ויראת שמיים, נעשו תלמידי חכמים. אם הם נעשו תלמידי חכמים, אז אתה מה? איפה היית צריך להיות? תראה איפה אתה נמצא. הולך ומנופף באיזה תעודה שלא עמלת עליה. זה כמו אדם שילך יום ולילה ויגיד, תראו את העיניים שלי, צבע דבש. למה אתה בחרת את זה? אני משפחת וייס, אז מה אם אתה וייס? לא, אני אשכנזי, אז אתה אשכנזי, אז מה? מה זה עוזר? אם בחרת עכשיו, נו. אבל מן השמיים הולידו אותך פה, לבוא ולהתגאות ולהסתרר במשהו שהוא לא קשור אליך, זה מראה על הרקנות, אתה ריק מתוכן. אבל אם האדם עכשיו עמל על דבר מסוים, קנה אותו קניין, שריך תבוא. בא יהושע בן נון, פה שמדבר עם השכינה. לא רק שהוא לא ירד מקדושתו מאז שהוא מתחתן איתה, כשעם ישראל לא סופדים לו כראוי, והגברו אותו מצפון לגעש. געש. אמרת תמנת חרס, מה קשור געש? שגעש עליהם ההר להורגם, הקדוש ברוך הוא רצה להרוג אותם. מתעצלו בהספדו של אותו צדיק, גמרא מפורשת בשבת קופי. אז יהושע בן נון, הוא נקרא עבד השם, הוא נפטר בדרגה רוחנית גבוהה מאוד, צדיק גדול. לא פגם בו הגישה לרחב, עד רבה, ממנה וממנו יצאו נביאים. מה זה נביא? הרמב"ם כותב פרק ז' מלכות יסודי התורה, נביא לא מתגבר עליו יצרו לעולם, אלא תמיד הוא מתגבר על יצרו, זה ראוי להיות נביא.
אז אם היה לו בגן עם קלקול, הוא לא מצליח להתגבר על יצרו. יהושע בן נון זוכה, הוא זוכה, ללמד את עם ישראל, תצאו מכל החשבונות האלו. היא לא מתאימה למשפחה שלי, זה לא מתאים למשפחה שלי, שקר. כולנו בני איש אחד אנחנו. איך כתב בעל התניא שם? שכל היהודים בשורשם באלוקים חיים, שכולם מתאימות ושכולה אין בהם, ככה הוא כותב שם. אין הבדלי מעמדות בשמיים, אתה שומע? כולם, אפילו כבודו מיוחס גדול, ידע שבשמיים כבודו ואני שווים. פה בעולם הזה כבודו גבוה, אני נמוך, לא נורא. אבל שם בשמיים, בשורש, באלוקים חיים, כולנו אותו דבר. כמה פעמים אתה מקרב יהודי ברחמי שמיים גבורים. יש יהודי אחד, הוא התחיל להגיע לשיעורים בעל כוחו, זה האמת. בעל כוחו. אין כפייה דתית. אבל לא נעים. נפטר גיסו. אז הוא הגיע. בשבעה, אני הגעתי לדבר, כי הבן של הנפטר הוא היה מגיע לשיעורים. אז דיברתי. טוב. אני כבר ראיתי כשאני מדבר, הוא ככה עוין עליי, הוא ככה חיבר את הגבות, קיבץ את העיניים, אני קלטתי אותו. כשאני רואה אחד כזה, אני ישר אוהב אותו. איך יכול להיות שאתה לא אוהב אותי ואתה עוד לא מכיר אותי? אז מה אני עושה, אדון אפרים? משדר לו מהלב האהבה. אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, אוהב אותו. אני באמת אוהב אותו, מה אכפת לי? טוב, נגמר השיעור. אז אמרו, טוב, שיעור גם שבוע הבא, נגמר השבעה. אז פתי אמרתי לו, אין זמן, אתה נכנס שיעור. אין ברירה, שלישי הבא, אמרתי להם, מה נעשה? לאבא, מה? נפטר פתאום, לא ניתן לו קצת מזונות לעולם הבא? טוב, באתי. אני מגיע, הגיע זה והגיע גם, לא נעים, מגיעים ביחד, גברים ונשים. אשתו גם הגיע, ישבו בצד של הנשים, ישבו גברים. אני מדבר ואני רואה אותו עוד פעם, מקווץ את העיניים. לפני השיעור הצצתי עליו, לא קיווץ את העיניים על אף אחד. למה הוא רואה אותי מקווץ? הוא לא רואה טוב. בסדר, הוא מקווץ, אני מסתכל עליו, אני מחייך, תוך כדי, אני קולט שהוא מתחיל להתעצבן. אז אמרתי לו, יש לך שאלה? מי אמר לך כך וכך? איזה שאלה? שאלה שלך מופיעה בגמרא. כן? מה זה גמרא? אמרתי לו, יהודי בן 60. הסברתי לו, בתורה שלנו בעל פה, כך כתוב, כך אתה שאלת. זו התשובה. מה אתה רוצה להגיד לך עכשיו? דוגמה כדי שתבין. אדם הלך ברחוב, פתאום הוא רואה משהו מנצנץ, מתכופף, מרים את הבעד זהב. מתלבט, מסכן הבן אדם שאיבט. נחזיר, לא נחזיר. הוא אומר לי, אשתו, מצאתי את הבעד זהב. עכשיו אני מספר את זה, אדון אפרים, סתם הבאתי דוגמה, משל, מה שהשם נתן לי באותו רגע. מה הוא אומר? מסתכל על אשתו ככה, לא הבנתי מה הוא רוצה, אני מה אמרתי? כלום, נגמר השיעור, הוא אומר לי, בוא נרגע, אתה דיברת איתה לפני השיעור? אמרתי לו, עם מי? עם אשתי? אמרתי לו, לא, לא מכיר אותה, נעים מאוד, גברת. מה? השבוע הלכתי, מצאי את הבעת זהב, הבאתי לה, שאלתי אותה אם להחזיר או לא. טוב, עובר שבוע, שבועיים, הוא מגיע עכשיו מנימוס, אבל גם כן התחלתי לסקרן אותו. למה? הוא מנסה לעצבן אותי, אני לא מתעצבן. מה שיתעצבן עליו? הוא היה עובד בתקשורת, לא משנה איפה. אז הוא שנים היה מורעל נגד הדתיים. אז יום אחד אני ככה בשיעור, ואז אני אומר, אדם למשל הולך לחוץ לארץ לסדר צוואה של קרובת משפחה שלו. איזה מסירות נפש? מי בכלל לא מעריכה? סתם דוגמה כדי להראות שהשם עושה בשבילנו, אבל אנחנו לא מעריכים. נגמר השיעור, הוא אומר, תקשיב טוב, תקשיב. לא ייתכן, יש לך, אתה מודיעין עליי. אמרתי לו, אני לא מכיר אותך, מי שלישי לשלישי? הוא אומר, אני נסעתי לשיקגו לסדר צוואה של הדודה שלי, שהיא... בסדר. אמרתי לו, תראה מה היופי, השם רוצה אותך. הוא משתמש בי לכבודך. אני בסך הכל צינור, הוא רוצה אותך, הוא אוהב אותך. אני צינור קטן שהשם ישתמש בו, כי הוא רוצה אותך, אז מה הוא עושה? נותן לי בראש דוגמאות שמי עבר אותה מכל השיעור הקטן. נראה לך הגיוני? לא, אני לא מחפש היגיון כבר בשיעור הזה. הוא היום המתמיד הכי גדול בשיעור. הלך, עשה חקירה אחורה,
מוישה, תקשיב מה הוא גילה. הוא גילה שהוא נצר לאחד מהחבריה קדישה של תלמידי הבעל שם טוב. וכל כל המשפחה שלו, כולם קדימה עד אליו, היו שוחטים ובודקים. עד שנספו בשואה, שם המשפחה, הסבא והסבתא, ולכן הדור שהגיע אחר כך, היה מנוכר מאוד לדת, ההורים שלו ועוד. ככה הוא סיפר לי, פלא, אתה רואה אדם שהוא רחוק מאוד, קצת מתקרב, פתאום הוא יחסן גדול, אתה רואה אותו איזה שושלת מפוארת, איזה יופי. אבל יש אדם, אין לו כלום, לא טעם ולא ריח, ומה הוא עשו כל הזמן לנופף. היה אחד בגדולי החכמי ישראל. השבוע בא איזה רב ירושלים דרש, הוא אמר שהוא היה איזה כבודו, הוא אומר שהוא ראה את אהבת ישראל שלך לאלכוהול. ככה, מה? הוא אומר, מלאך, אתה יודע כמה שילמתי לו שיגיד את זה? אתה יודע כמה שילמתי לו שיגיד את זה? תמשיך, אתן לך עוד 50 שקל, תמשיך. מוישה, אתה יכול לבלבל אנשים אחרים, טירונים, אותי קשה לבלבל. אני יודע, אין בי כלום, הכל זה התנה של השם. אני אגיד לך, הוא, מי שדיבר, אם דיבר, זה יכול להיות שזה הרב... רבי דוד, כן, רבי דוד גבאי. הוא הגיע, אגב, למה הזמנתי אותו? לא בגלל הגדותו התורנית, הוא עצום בתורה. הזמנתי אותו כי הוא עצום במידות, יש לו מידות טובות. אתה, אני אומר לכם, תדעו, קצת שפרו. הוא עצום בתורה, אבל הוא עצום במידות. מה כואב לו, מה הכאב שלו, איך אפשר להרבות כבוד שמיים יותר? הוא אומר, הכאב שאתה רואה שבחוץ נראה שיש צער גדול לשכינה. נראה שיש אנשים רחוקים עדיין מתורה ומצוות. זה הכאב שלו. איך אפשר להרבות כבוד שמיים? בוא, חבוד, אנחנו נשמח לשמוע ממך תורה. כי באמת, אם אתה עומד בצד ומקטרג עכשיו, תראה איזה צורה, עושים שטויות, עושים עבירות. טוב. ויש אחד לא אומר, תשמע, יש חושך, בוא נרבה אור. יש חושך, אין בעיה, בוא נרבה אור. אתה מגיע למקום, אתה רואה ילד שמרביץ, מרביץ, איזה מבוגר, ילד, עזוב אותו. תופס את הילד הזה, פתאום מבוגר שקיבל מכות, אומר, אל תיגע בו. הוא מרביץ לך, אבל זה הבן שלי. הוא השתגע מסכן. מה נעשה? זה סיפור אמיתי מהיום. עכשיו אני בדרך לפה, מהצהריים אני בשיחות עם אישה בת 72, שהבן שלה השתגע. השתגע, אני מכיר אותו. היא אומרת לי, הוא הכה אותי היום. טוב, את בסכנה? בואי נזמין. הוא אומר, אל תזמין משטרה, זה הבן שלי. את רוצה נזמין עכשיו ניידת, בית חולים לחולי נפש, שיקחו אותו. את אומרת, גם ככה שהוא על כדורים. שום פנים ואופן. לבן שלי, שלא יגעו בו. השתבח שמו השם. ככה אתה רואה יהודים שהם רבים עם השם הקדוש ברוך הוא, רואה את זה, תעצור אותם. אתה בא לדבר נגדיהם, שרה, אומר לך, אוי ואבוי, אל תדבר עליהם כלום. בונו של עולם, הם מדברים נגדך. הם מחרפים מערכות ישראל. ששש, לא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל, לא רואה שום דבר שאתה מדבר. אז פעם היו קוראים לזה משכילים. כופרים, היום אתה אומר, לא, אבל נגד השמאלנים מצווה לדבר. שמעת מה הם אומרים לי? נהיה מצווה. למה? לא יודע. ככה הוא הבין. לך תספר ליהודי הזה, אחרי שאתה תנקה אותו, זה הרי יהלום גם כן, חלק אלוה ממעל גם בתוכו. תנקה אותו רגע מהלכלוך שנדבק בו, מהגלות הארורה הזו. אני מדבר עם מישהו עוד מאמא יהודיה. אבא נאצי, אבל אמא יהודיה. מה הוא? יהודי או לא יהודי? אבא נאצי הרג יהודים, אבל תוך כדי, חוץ מהכבוד, אנס יהודיה, התעברה, נולד בן יהודי, חצי יהודי. יהודי שלם. ברוך השם. היהודי הזה טוב? הוא יהודי שלם, אין לי מה להגיד לו כלום. שום דבר. הרע של האבא אף פעם לא בא לבן? לא שלא רע, לא יבוא. יהיה לו יותר קשה לעבוד מאדם אחר. היו גדולי עולם, כן, שמפני כבודם אני לא מזכיר, אבל השרף מסתר לי, הוא אומר, אם אבא שלי היה הולך פעם אחת למקווה, פעם אחת למקווה, סתם, לא שכב לטבול, היה חוסך ממני שנים של עבודת השם להתקדם.
אז זה כן משפיע. יש בפנים מידות, וצריך לעבוד. אבל אני יכול לפסול אותו? אני יכול לדעת מי הוא? אני יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו, ואיזה נשמה מגולגלת בפנים? אנחנו עושים את מה שעינינו רואות, אנחנו לא צריכים להיכנס לתוך... ומה עיניי רואות? אחד שהוא נגד השם, נגד משיכו, במה? בכל מה שעושים, בכל מה שזה, וגורמים חילול השם, והולכים דווקא בפסח. במה הוא נגד השם? בדרגע מחילה, והולכים דווקא בפסח, ונותנים חמץ, אז במה הוא נגד השם? לא הבנתי. הוא נגדי, אני מבין. יעקב, הוא נגדי, אבל לא נגד השם. נגד השם, לא נגדי. לא, אני אגיד לך למה. אני מייצג דת. הדת שאני מייצג, היא לא עולה בקנה אחד איתו. אני אסביר לך. היום נהיה מציאות שיש דבר כזה השם, יש תורה, ויש דת. באו אנשים כמונו, שם יוסף עליכם ככם אלף פעמים. אנחנו נקראים דתיים, ולקחנו בעלות על הדת. וכל מי שלא הולך בדת שאנחנו מייצגים, אנחנו מוחקים אותו. ואתה בא לאותם אנשים המתוקים האלו, והם מתוקים לגמרי. בא אליי מישהו בליל החג, אומר לי, איך אמרת עכשיו ליל הסדר לאהוב כל יהודי? לא יכול, שונא את השמאלנים, אלה שעכשיו רוצים להרוס את הרפורמה. אני לא הבנתי מה הוא אומר, אמרתי לו, איזה פלטפורמה, של מי? הוא אומר לי, רפורמה, ואני מנסה להסביר, אומר, אם מישהו ידרג, תכף אני אסביר לך. בסדר, אחרי זה הסביר לי מה רוצים בכנסת, וזה לא משנה, אז אמרתי לו, בוא רגע. למה אתה נגדם? הוא אומר, אני מוכן להישבע ליל הסדר עכשיו, שם ערב רב. טוב, אמרתי לו, ומי אמר שאנחנו מחילה מכבודנו לא ערב רב? מה פתאום, איך הרב ידבר? עכשיו הרב דיבר ברבים, זיכה אותם. יהודי אחד, קודש קודשים. אדמור מקומרנה. רבי יצחק יהודה יחיאל ספרין. הבעל רוח הקודש, תראו מה הוא כותב על עצמו במגילת סתרים. הוא אומר, וכל זה מה שקיבלתי מדודי, מורי ורבי, רבי צבי הירש מזידיצ'וב, היה נקרא שר בית הזוהר. בכינוי, מרוב שהיה בקיא בכל התורה. עצום ורב, עושה עליות נשמה. והוא כותב בפירושו זוהר החי, שפעם ראיתי את מורי ורבי דודי הקדוש בוכה בכי תמרורים בעמידה. ואמרתי לו, מה בכית כל כך הרבה על הגלות? הוא אומר, לא, בכיתי להשם, שאם אני מערב רעב, נשמתי מערב רעב, מקליפת נוגה, שיוציא אותי מזה. אם! מה, ישב באמינה כזו? והבנתי מה שהזוהר אומר, שהערב רב יהיה מעורב כעיסה ולא תדע להבדיל. אז כל אחד צריך לחשוש שמה הוא מערב רב וחברו לא, חברו צדיק. אם כזה קדוש וטהור, חושש על עצמו שאולי הוא ערב רב. אני מעיד לצערי שלא זכיתי לא לקרוא שר בית הזוהר ולא בית הסוהר. כלום, שום דבר, לא פשט, לא רמז, לא דרש, לא סוד. קצת... ריח של תורה, אפילו לא נגיעה. ואני יכול להגיד עכשיו, לא, זה לא ענווה. ענווה זה שיש, אני אגיד לך, ענווה זה שיש בך משהו, ואתה אומר, אין בי. זה ענווה. אבל אם אין באמת, זה אמת, זה לא ענווה. צריך הגדרה מאוד חשובה. אתה בא אומר לאשתך, את יפה. היא יפה, בסדר גמור. אבל אם היא לא יפה ואתה אומר לה שהיא יפה, זה בסדר, אתה קוראים לה לענווה. אין שום בעיה. רבי עופר זה אמת. איזה מתוק אתה. אמרת 20 מילים ושנייה לא הבנתי כלום. איזה קדוש. אני אומר לכם באמת, תבדקו את זה. תבדקו. עומדים אומרים, אלה ערב רב, לא אלה ערב רב, אלה ערב רב. למה? כל הפוסל, ביומו פוסל. מי אמר שמישהו יודע מי זה ערב רב בכלל? מי אמר? מי יודע מי אלה ערב רב? מי? בגלל שהם באו ונלחמו, או נלחמים, או עושים... בסדר. לא קמו בעם ישראל כאלו שראינו אותם והיינו בטוחים, תראי חומץ בן יין. בסוף יצא מהם אור גדול. רבי יונתן אייבש אצלו היה לו בן שבהתחלה לא הלך בדרך השם. אחרי זה נעשה קודש קודשים. ולא רק הוא. מי יכול להבין בכלל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא? מי יכול לדעת, להגיד, שמה, זה קדוש, זה לא קדוש, זה תהל, אנחנו מאיפה יודעים? כמו שיש פה למטה, יש כובע כזה, כובע כזה, יש למעלה בשמיים. שבוע שעבר ראיתי מישהו,
היה נראה שהוא מזלזל במישהו שעבר שם, עם עגיל ואיזה קוצים ככה. הוא זרק איזה מילה, אמר קוצה דסערי דאדם הראשון. בסדר, הבנתי אותו, הוא לא הבין מסכן, הוא המשיך בדרך שלו. אז אמרתי לו, יקירי, אני מקווה שלמעלה בשמיים, אני לא נראה עם קוצים ועגיל. אמר לי, מה? אמרתי לו, פה למטה אין שום בעיה, תקנה איזה בקט שאתה רוצה תשים. זה לא שאתה מגיע לקנות כובע וחליפה, המוכר אומר, כן, מה? תן לי בבקשה כובע. כובע? תגיד בבקשה, סדר משניות בעל פה, או לכל הפחות מסכת גמרא בעל פה. אם כן, ניתן לך כובע. אם לא, לא נותן, מה, ניתן כובע לכל אחד? אתה נפרא, אם זה היה ככה, כל מי שהייתי רואה כובע, שנה עליך מעל רגליך, אין בעיה. אבל זה לא ככה. בשמיים, תגיד, עם כובע או בלי, עולה בשמיים, הנשמה שלך זה עם קוצים, ועם עגילים, ונזמים, אתה נראה שם מוקיון? פה למטה קל מאוד, למעלה בוא נראה. רק אחד בשמיים יודע האמת, מי אמת ומי שקר, מי טהור ומי טמא. הוא יודע. אנחנו נשב ונפסול בן אדם ונגיד... דיין, אלה מה שעיניו רואות. כשאני אהיה דיין. אמר לי מישהו את זה פעם. אמרתי לו, כשאני אהיה... אמרתי לו, כשאני אהיה דיין, בעזרת השם, אם אני אהיה, מקווה שלא. גם ככה עד כאן יש עבודה. אז אין לי ברירה. מה אני אעשה? יוריד את הראש, ידון מה שכתוב בתורה, וזהו. כאב לב. למה? הרב, כשהיה יוצא לדין, מה היה אומר? לקטלה נפשי. הוא נכנס בשלום להרוג את עצמו. הוא לא יוצא סתם. אז אם אני הייתי דיין, לא יצויר ששמו אותי דיין, טוב. אבל לקחת המקום של הדיין, לשבת למעלה בשמיים, בלי שקראו לי, ולהחליט, זה להריגה, וזה לשריפה, וזה ערבי טוב ממנו, וזה, או, שם ירחם שמור ויציל. מי אמר? כשעם ישראל מומרים לכל התורה כולה, אחרי חטא העגל, בורא העולם רוצה אותנו. הוא רוצה לראות כבר שהאחים מסתדרים. יוסף והאחים, לא הסתדרנו? המשיך. אז אחים לא מסתדרים, תראו כמה כואב לקחת אחים. במירון נהרגו אחים, ברב שפע נהרגו אחים, בפיגוע ברמות נהרגו אחים, בפיגוע של אותו תמי מחווארה נהרגו אחים. עכשיו עוד פעם אחים ברמינן. עכשיו עוד פעם אחים. כבר שש זוגות אחים שאנחנו רואים כאן עכשיו, בחודשים האחרונים, לא נתעורר שבורא העולם רוצה לראות אותנו אחים. הוא רוצה לראות שאפילו עם אדון אפרים הוא הגיע מאפגניסטן. הוא מחובר לאחד שהגיע למרוקו ואמר כל היום תרבחו ותסעדו, בסדר. והוא מחובר לאחד קורדי ולאחד אשכנזי. כולנו בני איש אחד אנחנו. לא להסתרר אחד השני, אתה לא יודע באמת, נגיע לעולם הבא, פתאום תראה אדם שנראה פשוט. בורא העולם שם אותו למעלה. ואתה שחשבת שאתה גדול ומפואר ומכובד, בורא העולם יוריד אותך למטה. זה נקרא, אל תשקצו את נפשותיכם, מי שמשקץ אחרים, נפשו משוקצת. צריך זהירות בזה. אז נכון שיש אנשים שהם נראים שנלחמים נגד השם, הם לא נלחמים נגד השם כי הם לא מכירים את השם. הם לא נלחמים נגד התורה כי הם לא מכירים את התורה. אני אומר לך שאני פוגש אותם, טייל, אני מטייל בין, לצערי, כן, אתה, תראה באיזה קדושים אתה מטייל, תראה איזה כיף לך. עכשיו בזמנו, עליו השלום אמר, אוכלי השפנים ואוכלי הזה, הוא כבר רב, הוא רוח קודשו עד יד המשיח. אולי, אולי לא. אולי דבריו נאמרו דווקא ממנו, ודווקא לאותה שעה, כדי להראות שיש איזו עמדה שהוא רוצה להעביר. מותר לנו לחזור על הדברים? לא. לראיה, יש אצלנו אחד, הוא לומד שלושה סדרים. צדיק יסוד עולם, אני אומר לכם. העיניים שלו למטה, שדקנה קדישה ככה גדולה, חוץ ממה שהוא לומד תורה, ואשתו צדקת גדולה, ילדים צדיקים, תראו אותם, אור יש עליהם. תדבור לי טוב במחווה, תראה שלו קעקוע. מה נעשה? מהתקופה שלפני שהוא חזר. הוא גדל בקיבוץ, לא משנה איזה קיבוץ. והיה אוכל בכיפור, והיו אוכלים חמץ ופסח. הוא סיפר לי, סדר שהיו עושים בקיבוץ, זה היה סדר עם אגדת הקיבוץ. כולם יושבים ביחד, יש גם פיתות, גם מצות על השולחן, חוץ מהכבוד, מה נעשה? שרים שירי ארץ ישראל השלמה, ומשם יוצאים למועדון, ועושים מסיבה. במסיבה יש גם כן שפנים ומה שאתה לא רוצה לשמוע. היום
איפה הוא ואיפה אני, על ואני למד כמו. שעות על גבי שעות, יושב ולומד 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 ולומד, ואיזה ענווה ואיזה יראת שמיים ואיזה חיבור לאלוקים. ואיך אומר הזוהר הקדוש, לעולם אל יתפלל האדם על רשע שימות, שאם היו בני דורו של תרח מתפללים שימות, לא היה מגיע אברהם אבינו, וכל האומה הישראלית לא הייתה מגיעה. ומי יש בכל הדורות או בדור שלנו אפילו שעומד ומוכיח עבודה זרה לכל העולם? אין. יש מישהו שמתקרב למה שעשה תרח? אין. ועל תרח אמרו לא להתפלל שימות, אנחנו נתפלל להם שימותו? שחזרו בתשובה. מה זה בשביל בורא עולם להחזיר אותם בתשובה? מה זה גבורה לראות מישהו עם כיפה וזקן עומד בכנסת ישראל ואומר השם הוא האלוקים? זה לא חידוש, מה החידוש בזה? חידוש, אתה שומע מישהו אומר שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. בוא לפה, בחורצ'יק, מה אמרת עכשיו? הוא אומר, אני לא יודע, הייתי באיזה הופעה. הוא אומר, חשים של זמר שאתה לא מכיר אותו. אתה מכיר חבוש השם ישמור אותו, אתה לא מכיר. הוא אומר לך איזה שם, נו. והוא גמר עכשיו איזה שיר, שניים, שלוש, כולם הריעו לו. הוא היה ככה בהרגשה טובה, אמר רבותיי, עכשיו אני אומר משפט, כולכם חוזרים אחריי. הוא אומר, אמר את המשפט הזה, מצא חן בעיניי, תקשיב, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. הוא ככה חוזר, הוא מלהיב אותי עכשיו, הוא מלמד אותי. הוא בכלל לא יודע מה הוא אומר. יא חביבי, זה קבלת המלכות שמיים שלנו. כן? לא יודע. כל הכבוד, אז הוא יודע גם את זה. טוב מאוד. חידוש גדול, עומדים 10,000 מסכנים, נערים ונערות, לא דת, לא דין. צועקים שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. הם לא יודעים מה הם עושים. כל שאנחנו נאסוף אותם, ניתן להם דעת, לא נורא. בוא, ביחד אנחנו נעלה. מה עושים? ככה אמרת על השם? לך מפה. אין לך חלק ונחלה בבית אבינו. מי אמר? מי אמר, אולי אם היית גדל איפה שהוא גדל, או נולד המשפחה שהוא נולד, היית פי כמה וכמה יותר כופר. אני לא לוקח בעלות על השם. לא לוקח. אני מבין טוב מאוד שאם אני הייתי במקומם הייתי יותר גרוע. עם מה שנולדנו, איפה שנולדנו, עם התורה שאנחנו קצת מריחים, טיפה, כמה קשה היום לעבור את העולם הזה. הם הולכים עם השם. ונפרם לזרוק אותם, נאסוף אותם. נחבק אותם. שבוע שעבר הייתי בשיעור באיזה מקום, לא משנה. ניגש אליי אחד הבחורים. אמר לי, קיבל על עצמו שבת. זה אחרי שהוא נולד רחוק מתורה ומצוות, מה שאנחנו לא יכולים לדמיין בכלל. משפחה שלו כולם נגד. מה פתאום אתה מתבדל מאיתנו? כולם נוסעים לים, תבוא איתנו. שום מילה. אתה לא מתווכח איתם, מה שאתה כן עושה, לפני שאבא יוצא עם המפתחות של האוטו, אתה ניגש ונשק לו את היד. אבל אבא, תבריך אותי, שבת, זמן מסוגל, תבריך אותי. הוא בהתחלה לא ירצה, הוא יזרוק אותך, אבל אל תדאג, עם הזמן זה יבוא. כך היה, הוא בא לאבא שלו, אומר לו, מה אני אברך אותך? אני מיד עכשיו שמחלל את שבת, אתה רואה? אסור לך את המפתח הזה, זה עם השלט. אומר לו, הרב אמר, עם השלט על המוח. הוא עושה את זה בהתחלה בצחוק, אחרי זה באמת. אחרי זה באמת. עבר חודש, חודשיים, כל פעם רואה שהוא רציני בזה. אמר, איך אתה עושה עם הדבר הזה של המקלחת? הוא התכוון לומר לו, עוד נטילת ידיים. מקלחת הוא קרא לזה. אין בעיה. אבא בו ממלאים את הספר, עושים מקלחת ימין, מקלחת שמאל, מקלחת ימין, מקלחת שמאל. עשה את זה, ועם הידיים רטובות שם לו על הראש. כאילו יהיה יותר טוב, עכשיו אני אוכל לחלל שבת אחרי זה, אני מרגיש טוב. אין בעיה. ככה הוא מקרב אותם. זה שווה אצל הקדוש ברוך הוא יותר מ1,000 צעקות והפגנות שאנחנו נפגין נגדם ונעשה להם שמות. הוא לא רוצה את זה השם. זה לא סתם, דרכי הדרכי נועם, זה לא סיסמה. לא פסוק. זה אמת של תורה. זה קשה מאוד, אבל זה הרצון של השם. תבלע, לא קרה כלום. הבנת רבי משה? צריך, כמו שרבנו עובדיה עשה את זה, הוא אף פעם לא אמר, תלך תוריד את הראש. היית בא אליו בסתר, היה אומר, לא נורא, עוד קצת, תקרב אותו, תגיד לו פחות סיגריה. מי יכול לקחת אחריות על שבת, הוא יעשן 20 סיגריות, כאילו יש לו אישור ממני, 19 ולא 20.
לא, אנחנו לא אומרים לו תעשן 19, אומרים לו אל תעשן בכלל. אם הוא אומר, אני לא יכול לאכול, רק להוריד סיגריה אחת. או, סיגריה אחת, לכבוד השם, שריך, מעלתך גדולה. טוב, עובר חודשיים, שבת היה רק 18. כפיים, כל הכבוד. הוא נשאר באחד. היה אחד כזה, גר בפסגת זאב, השם ישמור אותו. היה הולך 6 שעות רצוף כל שבת. הוא היה נכנס לשבת, כמו משוגע, כי אין לו את הסיגריות שלו, כמו משוגע, מסכן, הוא מעשן כמה קופסאות ביום. היה עושה קידוש, סועד סעודת שבת, שותה בקבוק וויסקי שלם. נרדם, קם 12 בצהריים, בלי תפילות. הולך 6 שעות רצוף. רק כדי להעביר את השבת, חוזר, לוקח סיגריה, איך ש... סופר, כוכב אחד זה מספיק לו, מסכן, כבר שם. מה היה זה? קשה לו, זה הקרב שלו, כמה שבת כזו חשובה לפני השם. אנחנו לא קולטים את זה. לנו זה מגיע בקלות, קיבלנו את זה מהורנו, ברוך השם, ממשיכים על אותו שביל. המלחמה הזאת, אחד קשה לו בעריות, אחד קשה לו בממון, אחד קשה לו בתאוות כבוד, או אוכל, או שינה, הוא קשה לו בשבת, הוא מוסר נפש של זה. זה העיקר, יהושע בן נון לימד אותנו, אל תסתכל לקנקן, זה כמה שיש בתוכו. יש ספר לקרא ילקוט הראובני, שמעתם עליו? כן, לא, אין תגובה. כמו שמעון, יש תגובה? כמו, רק שם רוב ככל דבריו קבלה. הוא כותב, למשל, אני אתן לכם על הפרשה שלנו, הוא כותב על החסידה. למה נקראת חסידה? זה רש"י. ילקוט הראובני כותב שאחרי שהיא מזדווגת עם הבן זוג שלה, היא יורדת וטובלת. והיא נקראת חסידה. אומר, והמקובלים כתבו שמגולגלים בתוך החסידה מי שחטא בניאוף. ולא זכה לעשות תשובה, מגלגלים אותו בזה, ולכן אחרי שהוא מזדווג, מורידים אותו שיטבול. כדי להתחיל לטהר אותו, לנקות אותו. אז כותב ילקוט הראובני דבר פלא. מזה אני מסיים, ונקרא לרב אופיר, עשה לנו פה איזה כמה דקות של נחת. הוא כותב, תדע, סוד גדול, שהגבר כובש את האישה, ואז כל מה שיש לאישה, של בעלה. מעשה ידיה לבעלה, מציאתה לבעלה. אומר, כשרחב, עשתה מה שעשתה בתור גויה. נכון שכשהתגיירה כתינוק שנולד. אבל כשעשתה מה שעשתה, באו כל 31 המלאכים היו איתה. בשעה שהתגיירה וקנה אותה יהושע לאשתו, כל ה-31 מלאכים נכנעו מכוח מה שהם נכנעו לה בגאויותה. ומכוחה נכבשה ארץ ישראל לפני השם. יש לה השם יתברך דרכים עלומות איך שהוא מנהיג את העולם הזה. אנחנו צריכים להיזהר שני דברים, א', להיות צדיק, ב', להצדיק כל יהודי. אל תדבר על יהודים. גם ככה 70 זאבים וכבשה אחת, כולם מנסים להרשיע אותנו. מסמך מהם למעלה, אומר, פלוני עשה עבירה, אומר השם, תביא איתך עוד מישהו, על פי שני עמדים יקום דבר. הוא מחפש מישהו שמאיתנו יקטרג עליו, אומר, הנה, פלוני איתי, אומר השם, אוי ואבוי לך, למה קטרגת? למה נהיית חברות על הסמך מהם שדיבר על פלוני, למה? אל תדבר רע, מה אכפת לך, לא שאלו אותך, לא ביקשו ממך, תדבר טוב. איך כתוב מפורש? כי השם דיבר טוב על ישראל. זה העיקר. בכבוד רבי עופר. כי וירבו ימיך ויוסיפו לך. אחרי הדברים האלה, אפשר להגיד משהו אחר. ענובים, ענובים, זה מה שאפשר להגיד. אני יכול להגיד, כל השיעור הרב, אנחנו צריכים, אבל דבר אחד הרב, אני לא מביא דבר אחד. מה זה ערב רב?